אדוני היושב-ראש, כבוד מבקר המדינה, חברי חברי הכנסת, כפי שידוע לכם, קיימים מאות אלפי תיקי הוצל"פ בבתי-המשפט נגד חייבים שהסתבכו עקב מצב כלכלי קשה מאוד. לא מזמן חוקקו חוק כאן בכנסת ישראל שאפשר לעקל ולפסול את רישיון הנהיגה. אני חושב שהחוק הזה הוא לא דמוקרטי ולא אנושי. קודם כל, אין עוד הרבה מדינות בעולם מתוקנות ומתקדמות שיש להן חוק מהסוג הזה. איך אפשר לקחת רישיון לאדם שחי בפריפריה או בכפר בני המיעוטים שאין בהם תחבורה ציבורית, הוא לא יכול להגיע למקום העבודה. מצד שני, ישנם אלפי עובדים שלוקחים להם את הרישיון, שהם נהגים בחברות, הם עובדים כנהגי אוטובוסים, כנהגי מוניות, כנהגי מסעיות. ברגע שאתה לוקח לו את הרישיון, אתה גזלת עליו להיות מובטל. לכן אני חושב שצריך לבטל את החוק הזה ולתת את הרישיון ולא לעקל את הרישיון, כי הוא מקור פרנסה חשוב מאוד בחיי החברה בישראל. תודה. תודה לחבר הכנסת אכרם חסון.